יש פה, ובכלל... היה גם הדרך. כן, כן, אנחנו נעבור פה, יש פה סך הכל מאות שומרות, אנחנו נעבור היום ליד כמה עשרות, וכדאי להגיד על זה מילה, סיפור מאוד מאוד מעניין שהולך לקשור אותנו להר חברון. בואו נתחיל בהתחלה. אני זוכר כשהייתי נער ביישוב, תמיד אמרו לנו, אתה רואה מתי זה עיתון, ואתה גם לא יהודים, אנחנו נראה שמאז ומעולם השומרון היא ארץ הגפנים. רק זה נושא לשיעור שלם שאנחנו לא נעשה אותו. לבת שלי קוראים כרם שומרון, אבל באמת השומרון זה ארץ הגפנים. הרבה ראיות, גם מהמקרא יש לנו, החל מהכרמים של אבימלך באזור שכם, בנות שילה שהולכות ומחוללות בכרמים. יוסף, הברכה של יוסף, בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין, בן פורת, הפורת דם של גפן. אומר ישעיהו, פורה דרכתי לבדי ובבוצרים אין איש איתי. פורה היא זן של גפן, כלומר ברכתו של יוסף, ברכת השומרון, היא ברכת הגפנים. וכמובן מעל הכל נבואתו של ירמיהו, שכשהוא רואה את השומרון בחורבנו, הוא אומר, הנוף הזה יחזור להיות, בדיוק, כנוף הגפנים של מקדם. ויצאת במחול משחקים עודידי גרמים בערי שומרון אתה מתגיד שזה בחינת מה? זה גם שזה יפה מה שאתה אומר באמת אנשים שומרון עודידי גרמים בערי שומרון הסתכלו ימינה ושמאלה ראו הכל זיתים והחליטו שגרמים זה גרמי זיתים יש לזה סימוכים בסיפור שלשון מגדיש על קרם זית אבל גרמים במקרא ב-90% מהפעמים זה גפנים בוודאי כשירמיהו מדבר, עוד תעדי תופייך ויצאת במחול משחקים שהוא רומז לתופים, למחולות, למשחקים שהיו בינות לכרמים, בינות לכרמי שילה רוב הפסוקים במקרא, גם על השומרון, מראים שבשומרון היה כרמים מהצד השני אגב, כשהנביאים רוצים לדבר על השומרון נבואות רעות ישעיהו לדוגמה מנבא על אפרים, רואי גאות שיקורי אפרים זאת אומרת, הוא אומר, אתה אפרים שכולך מוקף בכרמים, אתה כבר שיקור מהכרמים וכמובן המשל של גדעון, בן שבט מנשה, איש השומרון המובהק הלא טוב עוללות אפרים מבציר אביעזר זאת אומרת, אפילו יש נוף מקומי שיוצא מתרבות הכרמים כשאנחנו היום מסתובבים, אנחנו רואים שמימין ומשמאל רק זיתים וזיתים וזה מהסיבה שהחל מהכיבוש המוסלמי למוסלמים אסור לשתות יין ובעצם 630 לספירה ואילך הגפן הולכת ונעלמת מהשומרון גפן כגידול כלכלי לענבים אין בעת העתיקה זה לא היום כמו ענבי טלי שאתה שם במקרר ושומר ענב הוא אחד הפירות שמתקלקלים הכי מהר ולכן ענבים שומרים בצורת סימוקים אין דבר כזה לפנל לגדל גפנים לענבי טלי למאכל בעת העתיקה רק ליין היום אצל הערבים יש גפנים אבל בסוכות הגפנים לא כגידול מסחרי והגפן הולכת ונעלמת בתקופה הממלוקית אנחנו בסוף התקופה הממלוקית אנחנו שומעים סופית כבר מתיאורים של עולי רגל שבאים לשומרון שהגפן נעלמה מאזור השומרון מסלמים לא אוכלים צימוקים מה? הם אוכלים צימוקים אבל כמה צימוקים אפשר לאכול המסחר הגפן כגידול מסחרי היא ליין מה זה? כמה שמן שמן למצרים יובל זה שום דבר שום דבר פה לא רק מקומי, גם כשהיה פה גפנים, אז היין הוא הולך ל... ומהיכן היו מביאים נסחים? הנסחים לדוגמה לבית המקדש, היין הטוב ביותר, הגיע מהשומרון. בית רימה הוא בית לבן בהר, זה הכפרים לובן ובית רימה שנמצאים בשומרון. זה היין של השומרון היה לייצוא. וגם כשהערבים עשו פה שמן הוא היה לייצוא. בשכם הקימו מפעל סבונים. במקרא אנחנו מוצאים על שמן למצרים יובל, שכל דבר שאתה עושה אותו בגדול, אז אתה מעביר אותו הלאה. ההוכחה לזה שהשומרון היא ארץ הכרמים, זה כמובן לא רק מהמקרא, הזכרנו לדוגמה את המשנה במנחות שאומרת שהיין הטוב ביותר שהוא מביאים לבית המקדש, מנחות פרק ב', הגיע
הגיע מהשומרון, מבית רימה ובית לבן. לא ניכנס לסוגיה הזאת עכשיו. מבחינה ארכיאולוגית, על כל בית בד אחד בשומרון, אנחנו מוצאים 7 גתות. זה היחס מבחינה ארכיאולוגית. אפשר לראות את זה בסקר של שמעון דר במערב השומרון. בקיצור, אנחנו בארץ הגפנים. ואז נשאלת השאלה, מה קורה פה? אנחנו הלכנו מעמונה עד לכאן, ואנחנו נראות בדרך הרבה מאוד שומרות. המבנה הקטן הזה נקרא שומרה, הוא מבנה חקלאי טיפוסי, שמקובל לזהות אותו כמבנה שקשור לתעשייה בגפן. השם שומרה, אגב, הוא שם משנאי. הוא לא מופיע במקרא. במקרא, לדוגמה, כשישעיהו מדבר על מתן, למשל הכרם, איך הוא קורא לשומרה? מגדל בתוכו, אני מעזק, ומרוויח פעמיים, אני גם, אין לי אבנים בשדה, ואני גם קונה מהאבנים האלה את המגדל או השומרה. מדוע שמה שומרה? היא שומרת כמה וכמה פעמים. קודם כל היא שומרת על התוצרת החקלאית. בפנים, בתוך השומרה, עשו הרבה מחקרים על השומרות האלה, יש ספר שלם על השומרות האלה. בפנים הטמפרטורה נמוכה ב-3-5 מעלות מהטמפרטורה שבחוץ, זאת אומרת זה איזשהו מקרר קטן. אני עובד רחוק, עד שאני אגיע לגת כך זמן, אני שם בינתיים את האבנים בקירור בתוך השומרה. זאת אומרת, היא שומרת מבפנים ושומרת מבחוץ. זאת שומרה לא שלמה, כשנעבור ליד שומרה שלמה, תראו שלשומרה יש גג, ועל השומרה היו בונים את הסוכה. זו הסוכה שעליה מדבר ישעיהו, ועליה היה יושב השומר, ששומר שלא, בדיוק מתספט, שלא יחבלו בקרמים. עוד הקדמה שלא ניגע בה היום, אני כל הזמן אומר שומרון, שומרון, אנחנו נמצאים עכשיו ממש על הגבול בין השומרון לבין בנימין, בין אפרים לבין בנימין, על הר בעל חצור. הפעם היחידה שמופיע בתנ"ך נאמר הר בעל חצור אשר עם אפרים. לא צריך להיכנס עכשיו לספקולנטיות, הגבול ככה, זה כתוב, הר בעל חצור של אפרים, כלומר של יוסף, כלומר של השומרון, כלומר אנחנו בשומרון, אפשר להיות רגועים. אנחנו בדיוק על הגבול. מה בכל זאת? מה? רוב מועצה אזורית בנימין, 60-70% ממנה, נמצאת בשומרון. שילה, אלי, כל המקומות האלה, אפילו בית אל, מי כבש את בית אל לפי המקרא? בית יוסף, בית אל עיר גבול, פעם כתוב שהיא של בנימין, פעם כתוב שהיא של יוסף. כל הרי גופנה, כולל דולב, כל האזור הזה, העיקרון זה שומרון. הגבול של השומרון הוא עד 443 בחלק המערבי, עד אזור בית חורון. כלומר, כל יישובי מערב בנימין, מה שנקרא היום, זה שומרון. כל גושילו זה שומרון. חופרה, 4 על חצור, זה בדיוק הגבול. מה? לא, פסגות זה בנימין. בנימין זה ויטרף, הוא חומס מנחלותיהם של אחרים. גם בעת העתיקה זה קורה, וגם היום. בכל אופן, איך אנחנו מוצאים פה עשרות שומרות שקשורות לתעשיית היין, אם אמרנו שהמוסלמים אסור להם לשתות יין, ואנחנו פה, שכחתי להגיד, שאלו אותי בדרך אלה שהלכו לצידי, קצת ביאסתי אותם, הנה ההוכחה שישבו פה יהודים, השומרות האלה זה לגפן, גפן זה יהודים, אז צר לי לבאס, אבל השומרות האלה הן שומרות בנות 300-400 שנה, זה מבחינת המחקר, מה שמדברים על הגיל של השומרות האלה, כלומר הן שומרות חדשות. השומרות הקדומות של בית שני לדוגמה בנויות אחרת לגמרי, זה מגדלים מרובעים, אבנים מאוד מאוד גדולות, מסוטטות, אנחנו מוצאים למעלה מ-1,000 כאלה במערב השומרון. זאת שומרה פלאחית, אני בכוונה לא אומר מוסלמית כי יש פה גם ריכוזי נוצרים. איך בכל זאת אנחנו מוצאים פה גידולי גפן רציניים? תשובה מאוד מאוד מעניינת. אם נלך היום להר חברון, אנחנו נראה שבהר חברון עד היום יש הרבה מאוד גפנים, נכון? עקבי חברון זה מכל הגפנים שמגדלים הפלאחים הערביים בהר חברון. אנחנו מוצאים את הריכוז הזה של השומרות מכל השומרון רק בהר בעל חצור וסביבתו, ברמה כזאת שיש לנו ממש
מאות שומרות. ארבע חצור האזור הגבוה, כל הפריפריה שלו מלאה שומרות. תטיילו במקומות אחרים בשומרון, במנשה, באפריים, לא תמצאו שום שומרות. יש לנו פה ובהר חברון. מה משותף לשני המקומות האלה? הגובה, יפה מאוד. המקום היחיד שהמוסלמים לא יכלו להעביר את הגידול מגפן לזית, זה מקומות גבוהים. זית, הגובה האופטימלי שלו, עוז, תקן אותי אם אני טועה, זה בין 400 ל-800 מטר. אגב, בתנ"ך בכלל את הזיתים אנחנו מוצאים בעמקים, וזיתים אשר בשפלה, ככה כתוב בספר דברי הימים. הזית הוא עץ שאוהב מקומות נמוכים, לא מקומות גבוהים. מעל 800 מטר הוא כבר כמעט ולא מוציא פירות. זאת אומרת, אם אני עכשיו מוסלמי בין הכפרים פה, רוצה או לא רוצה, אין לי ברירה, אני לא יכול לגדל פה זיתים, ולכן אני חייב לגדל פה גפנים. מה הגובה פה? מה? עכשיו אנחנו כבר באזור ה-970, 960, מה אומרים אצלכם? 918 זה הכל? אוקיי, אז ההימור נראה נכון. בכל אופן, אנחנו בגובה 918, כמה? 909. תראה לה, תודה. נגמר הדור שמתחיל לך לתת. זה לא מדויק. מה? זה לא מדויק. טוב. רגע, אנחנו מסיימים. אפשר שאלה? רגע, אני רק מסיים את העניין המעניין הזה. ערביי חברון היו חייבים לגדל גפנים כי אי אפשר לגדל משהו אחר. איך הם התמודדו עם זה? הרי יין, אין להם למה לעשות. מוסלמים אסור להם לשתות יין. אז מה? מוכרים לנוצרים. אז היום מוכרים ליהודים ולנוצרים, ובעבר הייתה תעשייה מיוחדת שנקראת פיפס, דבש ענבים. היו לוקחים את כל התירוש, מרתיחים אותו, מחממים, כמו שעושים היום סילן, עד שהוא הופך להיות דבש, זה נקרא דיפס, זה דבש ענבים. זה מה שהיו עושים, מה? נכון. אני לא ראיתי, אבל ראיתי בתמונות. ועד שהיהודים התחילו לקנות מהם את הענבים. מה? יפה. אז יעקב אומר לנו שהוא ראה את זה בעיניו. תעשיית הדילס בעצם מתחכמת ומחליפה. אני מגדל ענבים כי אין לי ברירה. הרי גפן כמה שיותר גבוה יותר טוב, אבל אני עושה מזה דבש או צימוקים. אותו דבר בדיוק בעל כורחם עושים הפלחים באזור הר בעל חצור. השומרות האלה הם הד שעד לפני 100 שנה, נספר מה קרה לפני 100 שנה, אבל עד לפני 100 שנה, האזור הזה היה אזור של גידול גפנים יוצא דופן בשומרון, ייחודי. בכל השומרון היה זיתים, ופה גם המוסלמים והכפרים הנוצריים גילו גפנים, והשומרות האלה הן עדות לזה. מה קורה מאז? למה אנחנו לא רואים פה אף גפן? זה כבר יודעים לספר הפלחים בסביבה, שלפני 100 שנה פוקד איזה וירוס מסתורי את כל הגפנים פה באזור, ופשוט משמיד את אוכלוסיית הגפנים. אבל השומרות האלה תפקדו, פעלו עד לפני כ-100 שנה, וכל האזור פה היה גפנים. וברגע שבעצם פגעה המחלה בגפנים של אוכלוסיית הר בעל חצור, נשארו מצבות האבן האלה כעדות דוממה, ובעצם עברו לגדל פה תאנים. התאנה גם מסתדרת בגובה. כל בר דעת יודע שהתאנים הכי טובות בארץ זה בתור רפואה. מלא תאנים, מאוד מאוד טעימות. וככה בעצם התאנים, לא בגידול מאוד מסחרי, הלכו והחליפו פה את הגפן. וזיתים, אנחנו נראה היום רק כשנתחיל לרדת לוואדי חרמי. איפה כל התאנים האלה? מה? איפה זה אזורי תאנים? לא, הולך איתי, באזור עופרה יש ים תאנים, וגם פה למטה, זה לא בגידול מסחרי. אבל באופן כללי, את תראי פה ריכוז תאנים הרבה יותר גדול מאשר במקומות אחרים, בשומרון או בכלל. מה? זה בודדות. אומרים שגם מטעים, אני לא, אולי בני עופרה יגידו לי מעבר למטעי תאנים שלכם, אבל... למה לא עושים זיתים שומרה? מה? הזית לא מתקלקל כל כך מהר. אתה יכול לשים זיתים כמה ימים. אנחנו שנה שעברה עשינו מסיק בחצבה, והזיתים חיכו למעלה משבוע וחצי, והשמן יצא מצוין, לא קרה כלום. אז
זית אתה... הרי בסוף, עד שמובילים את זה לבית בד, זה לא חודש, זה יום, יומיים, שלושה. ענבים ביום, יומיים, שלושה נהרסים, ביתים ממש ממש. אתה קישרת בין השומרות לדפנים כביכול. בוודאי. בשביל לשמור עליהם או בשביל לשמור שלא יגנבו? אמרתי, גם וגם, שומרים בפנים ושומרים שלא יגנבו. חבר'ה, דיברנו יותר מדי, עד כאן על הצד החקלאי. שנייה, אי אפשר לזוז בלי ש... נתייחס גם לדברים שיש מתחתנו. נתניה, רק איזה דיברת על שומרה בנויה... אנחנו גם נעבור ליד אחד. לא, אבל אתה רואה שלא הרוסה, מה שנקרא. נכון. אז רואים שם שומרה יפה, גם נעבור ליד אחת כזאת. שומרה יפה, יש לה שתי קומות. קומה שנכנסים אליה מהפתח החצי עגול למטה. למעלה את הקומה השנייה שממנה היו מתצפתים. בדרך אנחנו רואים הרבה סיטבניות. יש פה מתחתנו סיטבנית היורה, בדרך עברנו סיטבנית ירושלים. עוז, כמה מילים על הסיטבניות שעברנו וראינו. טוב, אני אגיד סיטבניות במקורות היהודיים, דיברנו על גפנים. סיטבנית במקורות היהודיים זה אותם ענבים שנשארו בסתיו ולא הספיקו לקטוף אותם, דבקו על הגשם. זה פירוש המילה סיטבנית. בניגוד לקרקום וחבצלת, שזה מהתנ"ך, גם אירוס יש חילוקי דעות, אבל סיטבני זה לא שם מהתנ"ך, מה שאנחנו רואים את הפרחים, זה ועדת השמות הממלכתית ראתה שזה פורח בסתיו, קראה לזה סיטבני. עכשיו יש לנו שני מיני סיטבניות מאוד נפוצות פה, אחת באדמות עמוקות, זאת סיטבנית ירושלים, אותן אגודות ענקיות שעברנו בדרך, ואחת סיטבנית היורה. אלו שני פרחים לגמרי שונים זה מזה, כמה שהם נראים דומים. סיטבנית היורה לא שייכת למבשרי הגשם, היא פורחת רק לאחר שיורד גשם והיא פורחת עם מלים קטנים. סיטבנית ירושלים שייכת למבשרי הגשם, כמו חלמונית וכמו חצה וכמו חבצלת. היא לא תלויה בגשם, לכן היא נקראת מבשרי הגשם. היא תפרח גם כשאין גשם, כל שנה באותה תקופה, סוף נובמבר, תחילה דצמבר, בכל האדמות העמוקות של גב ההר, החל מדרום הגולן, דרך אזור צומת גולני, גליל תחתון, אזור השומרון, אזור יהודה, היא מדרימה עד לאזור גוש עציון, אנחנו לא מכירים אותה דרומית לגוש עציון, והיא נקראת על שם ירושלים, כי בדרך כלל פרחים נקראים על שם המקום שגילו אותם לראשונה, והגדירו אותם לראשונה, היא לא בלעדית לירושלים. סיטבנית ירושלים, קל לזהות את האגודות הגדולות שלה, היא פורחת תמיד בלי עלים, תמיד בלי עלים. עם פרחים גדולים, ומה שאנחנו רואים זה רק שמינית מהפרח. לא יאמן. סיטבנית ירושלים נחשבת לפרח הארוך ביותר במזרח התיכון. אז תגידו, איך פרח כזה ארוך ביותר במזרח התיכון? מה, איריס לא יותר גדול? אז התשובה היא לא. הפרח ממשיך מתחת לאדמה. מי שפעם, זה צמח מוגן לא נסות, אבל מי שמנסה להוציא את הבצל שלה לא מאמין למראה עיניו. הפרח חודר לתוך האדמה חצי מטר, ואפילו 60 סנטימטר. השחלה של הפרח נמצאת תחת חצי מטר באדמה. ולא סתם אומרים שזה הפרח הכי ארוך במזרח התיכון. טוב, קצר, זהו. עוד יש פה משקפי הזקנה. זה בשמואל ב' ג' ויהי לשנתיים ימים ויהיו גוזזים לאבשלום ובעל חצור אשר עם אפרים ויקרא אבשלום לכל בני המלך. הפעם היחידה שבעל חצור מוזכר עם אפרים. לא ניכנס עכשיו לסוגיית התוויית הגבול בין אפרים לבנימין. נגיד בקירוב שהוא עולה מיריחו למרגלות הר בעל חצור, מכאן חותך צפונה לבית אל, ומבית אל יורד במורד בית חורון. מה? כן, יורד מערבה. זה הגבול בין בנימין לבין אפרים, ולמעשה בין בנימין לבין השומרון. והמקרא טורח לציין לנו שהר בעל חצור הוא של אפרים, כלומר הוא בשומרון ובנחלת בני יוסף. השם של הר חצור השתמר בשמו הערבי ג'בל עצור. הזיהוי זיהוי מאוד מאוד טוב, כמו שראינו גם לפי המגילה החיצונית מספר בראשית. צריך להיות מצפונה לבית אל, משמאל לבית אל. השם הערבי זה ג'בל עצור, בעל חצור. השם ככל הנראה, כל הסיפור פה, אנחנו לא נקריא עכשיו את הסיפור כי זמננו לא בידינו, אבל כאן למעשה אבשלום
נוקם את נקמת תמר אחותו, מכה את אמנון, לדוד מגיעה השמועה שאבשלום הכה את כל בני המלך, למעשה הוא הכה רק את אמנון. הסיפור הזה מתרחש כאן, רצח אמנון על ידי אבשלום מתרחש בבעל חצור בזמן גזיזת הצאן, בתקופת האביב, ימים של רעות טובה. אנחנו נראה בהמשך כשנהיה בישנה בבורג'ה ליסנה שייתכן ויש להר הזה שם נוסף, הר צמריים. השם חצור, אנחנו רואים חצור וגזיזת צאן ועוד שם של ההר שקוראים לו הר צמריים, זה הכל לקוח מעולמו, מעולם ראיית הצאן. גם חצור, שזה שם מאוד מאוד נפוץ בארץ ישראל, חצור בדרום, יש לנו חצור בנגב, ייתכן שזה מחצרות הרועים. חצור זה על שם חצרות רועים, משכנות רועים שהיו בסביבות ההר. למה דווקא פה ראו את הצאן? נושא מאוד מאוד רחב שנקרא איך היה נראה הר אפרים בתקופת המקרא או בתקופת דוד המלך. לא ניכנס אליו, נגיד רק בראש פרק שבניגוד להרי יהודה ובנימין שהיו יחסית חשופים ומיושבים בצפיפות, אזור הר אפרים היה רובו מיוער ביער. בסיפור בני אפרים שאומרים כל הנחלה שלנו מלאה יערות, אנחנו מוצאים את זה בסיפור אלישע לא רחוק מכאן ששניים דובים יוצאים מן היער, אנחנו מוצאים את זה בסיפור יוסף שכשאביו רואה את הכותונת הוא לא אומר שודדים הרגו אותו, כי בהר אפרים שבו יוסף מסתובב כמעט ואין התיישבות אלא יש בעיקר חיות רעות שיוצאות מן היער, לכן תורף יוסף. מבחינה ארכיאולוגית הר אפרים מיושב מאוד מאוד בדלילות, רוב האזור פה הוא אזור של יערות. קל וחומר אזור הר חצור שהוא שיא הגובה, תנסו לדמיין את הר מירון היום, זה גם מאוד דומה, שתי הכיפות האלה כמו שתי הכיפות של הר בעל חצור. כל האזור פה כנראה מכוסה בחומש טבעי צפוף לכאן, בניגוד לאזור בנימין הנמוך יותר שיש פה הרבה התיישבות, לכן אנחנו גם לא מכירים פה הרבה יישובים בתקופת ההתנחלות והשופטים. האזור הזה הוא מיוער, לכן באזור הר בעל חצור זה מקום מעולה לראיית צאן. את הצאן רואים בחורשים של ארץ ישראל, ככה כתוב במדרש. זאת אומרת, כל מי שראה צאן יודע שבאין ברירה אז רואים את הצאן במדבר, הוא אוכל את כל הסבים, אבל צאן משוגע על צמחי החורש, זה מקום מעולה לראות בו את הצאן. ומכאן בהר בעל חצור אמנון הולך לגזוז את צאנו בחצור, באותם חצרות הרועים, לימים זה יקרא הר צמריים על שם הצמר שגזזו פה, זה למקור השם של הר בעל חצור. את סיפור הר צמריים, שזאת המלחמה הגדולה ביותר בתנ״ך, מספר בבורג'ה ליסנה, לא כאן. יש פה תל? מה? זהו, לא כתוב שבעל חצור זה שם של יישוב. ויגוזזים לאבשלום בבעל חצור, זה שם של מרחב. ראינו גם במגילה החיצונית הראשית, הלל רמת חצור, זה שם של המרחב שנמצא פה. אין פה. איפה כתוב? השם הערבי זה תל עצור. אני לא מכיר תל ארכיאולוגי, תל ממש, לא חירבות. חירבות יש פה הרבה תל, אני לא מכיר שיש פה במרחב שעל הר בעל חצור. ראש חודש כסלו, התכנסנו לפה לסיפור החשמונאים. אם היה לנו זמן היינו עושים את זה בצורה קצת יותר מסודרת, אולי נעשה את זה בבורג'ה ליסנה, אבל אנחנו דווקא נתחיל מהסוף. המרחב שנמצא למרגלותינו, כל הערים האלו, אנחנו רואים הרים מאוד מאוד מבוטרים, זה נקרא מערב הר אפרים, זה השם הגיאוגרפי. במקרא זה נקרא ארץ סוף, ארץ ימיני, ובתקופת בית שני המרחב הזה נקרא הרי גופנה. העיר המרכזית שנמצאת באזור הזה, פחות או יותר מאמצע תקופת בית שני, זה הכפר גופנה שנמצא למטה בוואדי חרמיה, ג'יפנה, יש שם מעיינות גדולים, היה יישוב כהני גדול, ועל שמו כל האזור הזה נקרא הרי גופנה, טופרכיית גופנה, פלך גופנה, זה האזור הזה שנמצא למרגלותינו. סיפור מרד החשמונאים ב-60 שניות, אבל מרד החשמונאים פורץ אמנם במודיעין, נמצאת בכפר אלמידיה, לא רחוק ממודיעין של ימינו, ככל הנראה,
ומיד אחרי שמתתיהו לא אומר מי להשם אליי, כי הוא כמובן לא אומר מי להשם אליי, זה אומר משה רבנו, אלא הוא אומר כל האיש הירא יבוא אחריי, תלוי באיזה תרגום. מיד אחרי שמרימים את נס המרד ומודיעין, נאמר לנו שבני מתתיהו בורחים אל ההרים. מה שספר מכבים, שאותו אני מחזיק, ספר חשמונאים, לא מגלה לנו, מגלה לנו יוסף בן מתתיהו, אני לא אקריא עכשיו, אתם יודעים מה, אני כן אקריא, אבל יוסף בן מתתיהו מתאר בהמשך לאיזה הרים בדיוק הם בורחים. יהודה ואנשיו הנותרים ברחו לטופרכיה גופנה אחרי שאיבד הרבה אנשים. זה אומר, אני קראתי עכשיו מלחמת היהודים, ספר ראשון, פרק א', ואנחנו מוצאים, יוסף בן מתתיהו מספר שאותם הרים שסתם כתובים או מדבר לתחת הגוסטאות, זה למעשה טופרכיית גופנה. האזור הזה של פלך גופנה, כאן מתחיל יהודה המכבי להקים את צבאו. את הקרב הראשון אנחנו נעמוד אולי היום באנדרטה שהוקמה לזכר הקרב הראשון של יהודה המכבי, נעמוד שמה. לחשמונאים, כמו שאתם יודעים, היה לנו זמן, היינו עושים את זה, היינו מראים את מהלך הקרבות החשמונאים. יש שמונה קרבות, זה מאוד מעניין. כל החשמונאים זה מלשון שמונה. השם חשמונאי הוא מלשון שמונה. ושמונה ימים של נס פך השמן, ושמונה ימי חנוכת המזבח, ושמונה ימי חג הסוכות שלזכרו עשו את חג החנוכה, והמילה שמן, שאפי רומזת לשם שמונה, כבר חמש פעמים ראינו את הניסיון שמונה בחג החנוכה, ובאופן מרתק, יש לך שמונאים שמונה קרבות. נהיה היום במקום הקרב הראשון, מעל ועדי חרמיה, הקרב השני בבית חורון, הקרב השלישי באמאוס, הקרב הרביעי בבית סור. אחרי ארבעה קרבות, תדמיינו עכשיו את החנוכיה, כמו שמש שמזדהר לנו באמצע, יש את טיהור בית המקדש, ואחר כך ארבעה קרבות נוספים נגד הצבא היווני, אני מדלג על קרבות שהם לא נגד היוונים, אבל ארבעה קרבות נוספים נגד הצבא הסלבקי, זכריה בגוש עציון שמפסידים בו פעם ראשונה, קרב שלם וקרב חדשה באזור נבי סמואל, והקרב השמיני והאחרון, קרב אל אשר, שאולי נסיים כאן, מתוך שמונה קרבות, חמישה קרבות מתרחשים במרחב של הרי גופנה. זה תמיד יהיה בפריפריה. זאת אומרת, אף קרב לא מתרחש בלב הערים. אנחנו לא נמצא קרב באזור חמישה וצורדה והמקומות האלה. זה הגרעין, זה הקסבה של הצבא היהודי. זה כמו, אם נשווה את זה, וסליחה על ההשוואה, אבל למלחמת הלבנון, האזור של שמורות הטבע של החיזבאללה, שאליו לא נכנסים. אליו זה התאבדות להיכנס. וחמישה מתוך שמונת הקרבות בפריפריה, הקרב הראשון וקרב בית חורון שנמצא בקצה הדרומי של הרי גופנה, וקרב חדשה ושלם שגם נמצאים בקצה הדרומי, והקרב שלנו שנמצא בקצה הצפון מזרחי. זאת אומרת, כשאנחנו מדברים על מרד החשמונאים בסיפור חנוכה, איך אוהבים להגיד, כאן הכל ממש למרגלותינו, יהודה מבסס את צבאו, ואנחנו דווקא נתחיל מהסוף. על הקרב שאני הולך להקריא עכשיו נכתב המון, ואפילו סחבתי את הספרים שכתבו על הקרב הזה, אבל אנחנו לא נלאה, מי שירצה יכול לבוא בדרך. אנחנו נקרא את הקרב האחרון, הרבה עבר, אנטיוכוס כבר מת מזמן, המצביא ששולחים לכאן זה בקרידס, כבר זה אחרי שיהודה קורא את ברית עם הרומאים. אגב, מה שבדרך כלל לא מספרים לנו בסיפור החנוכה, עושים איתנו בסיפור טיהור המקדש. כמובן זה רק ההתחלה של סיפור החשמונאים, אפילו במובנו המצומצם של יהודה המכבי, זה רק אמצע הסיפור. הסיפור ממשיך עם ארבעה קרבות, סיפור אלעזר ואביו, יהודה המכבי שנופל כמה שנים אחר כך, ואנחנו עכשיו בסוף הסיפור של מרד החשמונאים. אנחנו קוראים את הקרב האחרון. וישמע דימיטריוס נפל ניקנור בחילו במלחמה. ניקנור נופל בקרב שלפני זה, אמרנו, באזור נבי סמואל. ויוסף לשלוח את בקחידס, מצביא מעולל, ואת אל קיימוס שנית לארץ יהודה, ואת הקרן הימנית איתם. אל קיימוס הוא כמובן לאורך כל ההיסטוריה, מי שיהיה לצד הגויים תמיד יהיה איזה יהודי שעושה צרות יותר מכולם.
אלקיימוס כהן מתייוון, מגיע מצרדה, ייתכן שזה הכפר צורדה שאנחנו רואים פה, ייתכן שזו מצרדה של יד דואל. אלקיימוס הוא אחיין של ראש הקרוש הסנדרין יוסי בן יועזר מצרדה, והוא יחד עם בקחידס הולך ונכנס לארץ יהודה. וילכו דרך הגלגלה ויחנו על מסילות אשר בארבל, קוראים הר בית אל, וילכדוה ויהרגו נפשות אדם רבות. מה שקורה פה, להבין את הורדת המורל הלאומי, זה משהו של כמעט ולא קורה בקרבות אחרים של החשמונאים, שהם נכנסים ללב הקספה של היישוב היהודי. קרידס נכנס, כשאני אומר קספה ליישוב המצומצם, הם נכנסים לאזור המעלה ובעצם נכנסים להרי גופנה ומתחילים לעשות טבח בכפרים, וזה ביחד עם אלקיימוס. הדבר הזה, אם עד עכשיו יהודה היה יכול לגייס צבא, כי כשהקרב בבית סור אז אני לוקח מפה את הלוחמים, או כשהקרב בבית חורון, אבל פתאום אנשים אומרים, הקרב פה על הבית, הם באים אל הכפרים שלנו, ויהודה הולך ומאבד את הצבא שלו. כשאנשים אומרים, אנחנו עכשיו לא נצטרף... מה? הקרב בעורף. הקרב הוא נכנס, כן, לתוך העורף, ואנשים שעם יהודה, הצבא שלו שגם ככה התחיל קטן, התחיל 3,000, בורחים לכולם, ונשארים איתו 800 איש. הם בורחים לא רק כי הם מפחדים, כי כשיש לך קרב על הבית, אז אתה לא הולך, אתה הולך עכשיו לעיר שלך, אתה תלך לצרדה ולבית מקושש, ואתה תגן על הבית, וככה יהודה, בגלל הטבח שעושה אלקיימוס ובקחידס, הולך ומאבד את הצבאו, את הצבא שלו, ויסעו וילכו לבירה ב-20,000 איש וב-2,000 פרשים. בירה זה אלבירה, שליד רמאללה, ויהודה היה חונה באלעשה, ו-3,000 איש איתו בחור. אלעשה זה חירבת אלעשי שנמצאת היום בלב ליבה של רמאללה. על פי יוסף בן מתתיהו, יהודה מגיע מבית זית, לא ניכנס לזה עכשיו. ויראו את המון החיל, אני קורא מספר מכבים א' פרק ט', ויראו את המון החיל כי רב, ויראו מאוד, ויברחו רבים מן המחנה, לא נשארו מהם כי אם 800 איש. וירא יהודה כי נמאסו חיילים והמלחמה לחוצה, ויחד מליבו כי לא הייתה לו עת להקהילם. וירא אחרים ויאמר לנשארים, נקום אבל נלכה אל אויבינו, אולי נוכל להילחם בהם. זה בעצם פעם ראשונה כמעט שכתוב את יהודה המכבי, וירא אחריבו. הוא נושא נאומים גם בקרבות קודמים, מצליח לשלהב את העם. פה גם יהודה מבין, 800,000 ועוד פרשים, זה מאוד חסר סיכוי. הוא אומר, אולי נולחה להילחם איתם. יש פה ויכוח, הם אומרים, נציל את נפשותנו, נשוב ונחנו ונלחמנו בהם. יהודה אומר, חלילה לי מעשות את הדבר הזה. אני אקריא את תיאור הקרב, אחרי זה אני אסביר אותו. ויישא החיל מן המחנה ויעמדו לקראתם, ויחלקו הפרשים לשני ראשים, וקלעים והקשתים עשו לפני הקרבים, שתגיד למה כל הגיבורים. ובנחיל לסייע בקרן הימנית, ויקרב שני הראשים, ויתקעו בחצרות, ואנשי יהודת המתמם בחצרות. ותרעש הארץ מכל מחנותיהם, ותהי המלחמה ארוכה מן הבוקר עד הארץ. וירא יהודה, ובנחיל לסייע בימים, ויתחברו אליו כל המצאי לב. יהודה מזהה שבקחידס נמצא באגף הימני של הצבא, ואומר, אני יודע שכשאתה מגיע בראש המלחמה מסתיימת. כך היה עם ניקנור, כשהרגתי אותו המלחמה הסתיימה. ותנגף הקרן הימנית מאיתם, יהודה מצליח לנצח את הקרן הימנית, וירדוף אחריהם עד חצור ההר. אני קורא את זה עכשיו בפשטות מהתרגום של כהנא שעשה לנו חיים גדולים, עד חצור ההר, אחרי זה נראה את המורכבות. אנשי הקרן השמאלי של הצבא הסלב ראו כי נקפה הקרן הימנית, וישובו בעקבות יהודה ואשר איתו מאחוריהם. ותכבד המלחמה ויפלו חללים רבים מאלה ומאלה, ויהודה נפל והנשארים נסו. יהודה המכבי נופל וישא יונתן ושמעון את יהודה אחיהם, ויקברו בקבר אבותיו ונכדיו, ויספדו ויבכו כל ישראל בכי גדול, ויתאבלו ימים רבים ויאמרו, איך נפל ראשי ישראל. ויתר דברי יהודה והמלחמות והגבורות אשר עשה לא נכתבו, כי רבים היו מאוד. קראנו עכשיו את, לא את סוף סיפור החשמונאים, אבל את סוף הסיפור של יהודה המכבי בשמונת הקרבות, עם נפילתו, קבורתו, ההספד הגדול שעשו לו. על פי מה שקראנו עכשיו, הקרב מתחיל ברמאללה, ולאט לאט יהודה נסוג עד הר חצור, עד חצור ההר, וכאן יהודה נופל.
אני אעיר בלי להיכנס לזה, ומי שירצה, מי שירצה, יש לי פה מאמר חדש, גם בספר שמסתכל בזה, מיני ובי, עם כל הדעות, וכהנה, אברהם כהנה, תרגם את הספרים החיצוניים, תרגום יחסית ישן, מתרגם חצור ההר. למעשה, מה שכתוב, אם נתרגם לעברית, הרי הספר הזה נכתב בעברית, ואחר כך תורגם בחזרה לעברית, הספר הזה, אם מה שבעצם היה כתוב, זה עד אשדוד ההר. עד אשדוד, ושנים מתחבטים מה הקשר עכשיו בין רמאללה לאשדוד, ואיזה הר יש באזור אשדוד, ואז כל אחד מתקן לפי מה שנראה לו. אחד התיקונים המרכזיים, אני לא מספיק מבין בהצעתי, אבל שינוי קטן של אחת האותיות, אם מישהו מבין יותר מזה, יותר ממני, הוא מוזמן להסביר איך זה, מתקנים מאשדוד ההר לחצור ההר, וזה בעצם התרגום שמחתו. יש מי שרוצה להגיד, זה לא אשדוד, אלא כנראה בשפה אשדוד ההר, וכבר בשפה העברית היה איזשהו שיבוש, במקום אשדוד ההר, העברית רשמו אשדוד במקום אשדות, וככה הקלקול הזה הלך להתקלקל. אם באמת מה שהיה רשום זה אשדות ההר, מכאן יש ספקולציות, יש לפחות ארבעה כיוונים שונים איך מסתיים הקרב הזה. חלק מהחוקרים אומרים שהקרב מתחיל ברמאללה ומסתיים במורד בית חורון. חלק מהחוקרים החדשים אומרים שהוא מתחיל ברמאללה ומסתיים באזור של דיר דיקואן, שזה האשדות המזרחיים. בצלאל בר כוכבא אומר, צריך לקרוא אשדות ההר, אבל זה האשדות של הר בעל חצור. כלומר, זה לא כתוב חצור, אבל בכל זאת יהודה המכבי נופל כאן, ומי שקורא ומתקן חצור ההר, אז החיים שלו קלים בכל מקרה, והוא יודע להגיד שיהודה המכבי נופל כאן. לסיכום כל הדעות, מוזמנים להקל ממני ולהסתכל במאמרים שאצלי בתיק, אין לנו זמן לעשות את זה עכשיו. מה שכן, רק ננסה להסביר את הקרב במובנו המקובל, במובנו שלפחות היה מקובל עד כמה שנים, במידה ויהודה המכבי נופל להר בעל חצור, מה בעצם ההיגיון שעומד בדבר הזה? אם הייתי רציני הייתי מביא טוש מחיק ולוח, אבל לא עשיתי את זה, אז ננסה להסביר בכל זאת. אוי ואבוי. יש לך גם לוח? נהדר, יאללה, מצוין. את גם מה חיה, מה? שאלה יותר מסקרנת, איך זה? יש לך פה לוח עם העיר. תראו איזה יופי. טוב. חבר'ה, אני עושה את זה קצר. מפני הקרב כפי שמתואר לנו, זה היווני, הסלבני, בסדר? זה לא בדיוק יוונים. המבנה בכלל בצבא, הסלבני, שיש פרשים, וגם בקרב הזה זה כתוב לנו. בקרב הזה יש לנו 20,000 חיילים שנמצאים במרכז. תכף אני אוריד את זה לשטח. יש לנו 20,000 חיילים שמחולקים, אני לא נכנס עכשיו לחלוקה, מקדימה יש את אלה שאמורים ליזום התקפה ולהביא אליהם את האויב, ופה סדור, זאת אומרת, הפלנגות השכונתיות נמצאים מקדימה, ופה מאחורה נמצאים הפלנגס עם השריונים הגדולים והחניתות שאתה לא יכול להתקרב. האלה מקדימה אמורים למשוך את האויב, להלחיץ אותו. אנחנו היינו עושים את זה בקסבה ובלטה, זה היה אחת המשימות המעצבנות. זה היה נקרא למשוך אש, היית נכנס לקסבה, ואז היו צריכים לירות עליך, זה היה מטרה, אתה נכנס כדי שירו עליך, ואז צלפים יורים במי שיורה עליך, אז זה בערך היה התפקיד של האלה הקדמיים, למשוך ולשלם את האלה מקדימה, ואז בבת אחת נפתח הפלנקס שמולם, שמולו הרבה יותר קשה להתמודד, ומימין ומשמאל היו מסודרים
חיל הפרשים שאמור בדרך כלל בקרבות של מישור לתקוף אחר כך לעשות איגופים ולהיות צבא יותר נייד. מה שקורה אצלנו, ננסה, האדום יהיה הצבאות, אז זה יהיה המפה, בואו רגע נצייר, זה יהיה ארבע בצור, פה תהיה רמלה, זה ציר 60, בסדר? וזה האשדות המזרחיים שיורדים לים המלח. אני לא צייר מכונן כמו שאתם רואים, זה לצורך העניין יהיה קו פרשת המים בשביל נקודת ההתייחסות שלנו. פה נמצאת רמלה, כאן במרחב הזה. הצבא היווני, בעצם המבנה שלו זה לא מבנה מישורי, אבל יחסית רמלה זה אזור רמת בנימין, חונה, בסדר, תעזבו את הקנה מידה, אבל חונה פחות או יותר בצורה ה-20,000 קהלים באמצע. יש לנו את הצד השמאלי שזה פרשים, והצד הימני שזה פרשים, ובקחידס בכבודו ובעצמו. יהודה המכבי לפי יוסף בן מתתיהו, מאיפה הוא מגיע? הוא מגיע מכאן, הוא מגיע מבית זית. חבר'ה, אם אני לא מובן, יהודה המכבי מגיע מבית זית, וכשהוא רואה שהם רק 800 איש, הוא מבין שאין שום סיכוי לנצח את הצבא הזה, והדרך היחידה לנצח את הנחש זה לרוצץ את ראשו. והוא למעשה הולך על הראש, על הקרן הימנית. כל הזמן כתוב לנו שהולך על הקרן הימנית, ותכף תראו שלכן יש היגיון שהסיפור הזה מסתיים בארבע על חצור. כתוב לנו שיהודה רודף אותו עד הר חצור. בעצם יהודה מחליט לתקוף את בקחידס, יוצא מאלעש שנמצאת פה. למה זה אותו דווקא הקרן הימני שאתם רואים? כי כשהצבא עם הפנים לשם... הצפונית. כי כתוב שמאל וימין. לא, אבל שמאל זה צפון. לא, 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 זה לא כיוונים. זה לא כיוונים. הקרן הימנית זה ביחס למלחמה. בסדר, אם אני עכשיו נלחם מולך... אוקיי, זה לא קשור לצפון ודרום. מכיוון שיהודה מגיע לפה, הצבא הימני מסתכל ככה, ואז הקרן הימנית נמצאת פה מצפון. יהודה ואנשיו, רק 800 איש מחליטים לתקוף את הקרן הזאת, ובעצם בקחידס, או באמת או בכוונה, נותן ליהודה לאט לאט בעצם להתקדם ולרדוף אחריו עד בעל חצור, לתת לו את התחושה שהוא מצליח, והקרן הימנית הולכת ונסוגה עד הר בעל חצור. בקחידס הוא גאון, מה הוא מרוויח מזה? ממה הוא מתק את יהודה? מהרג אופנה, מהיישוב היהודי. מה? בדיוק, תכף הוא יכניס אותו בתנועת מלקחיים, אבל עצם זה שהוא לוקח אותו מאלבירה שנמצאת, שיהודה המכבי יכול ברגע אחד לרדת ולהתחבא שם בכל הסבך המיוער והמלא יישובים האלה, הוא לאט לאט מושך אותו מזרחה לאזור הר בעל חצור, וכשיהודה מגיע לפה, הקרן השמאלית עושה איגוף, ובעצם מגיעה לפה, יהודה מוצא את עצמו בתווך, כשלחזור להרג אופנה הוא לא יכול, ללכת מזרחה הוא לא יכול בגלל הקרן של בקחידס, והוא נמצא בין המלקחיים, ובעצם הצבא שלהם מושמד, ויהודה המכבי נופל בקרב. זאת אומרת שיש היגיון, להפך, דווקא להגיד שהמורדות זה מורד בית חורון, אין בזה כל כך היגיון. זאת אומרת, אם יהודה תוקף את הצבא הימני, ואז לאן הוא בורח? איך הוא בורח לבית חורון? מה עם האגף השמאלי? לפי ההשערה שהר בעל חצור, זה התרגום, יש היגיון גם במה שבקחידס עושה, גם במה שיהודה המכבי עושה, ואנחנו מבינים איך מסתיים הקרב הזה. תודה רבה על הטושים. כבר הצלחתי לאבד את הפקק. ופה בעצם מסתיים הסיפור של יהודה המכבי. כמובן סיפור החשמונאים לא מסתיים, והוא עתיד להיות עוד כמה עשרות שנים, עד שלמעשה הרומאים עולים בסערה, כובשים את הארץ ואנחנו מאבדים את העצמאות החשמונאית. איפה מסתיים את העצמאות ממש? איפה המלך החשמונאי האחרון, מתתיהו, איפה הוא מאבד את מלכותו? גם שם אנחנו נהיה היום, מה? נכון, בזמן של אורדוס, גם שם אנחנו נהיה היום. אז דיברנו על הקרב האחרון, אנחנו עכשיו נהיה על הגב למקום הקרב הראשון. רק מילה אחת לפני שמתפזרים. הקטע הבעייתי בטיול זה הקטע שאנחנו עושים עכשיו. אנחנו חוצים כביש בין שני כפרים, בין מזרת השרקיה לסילואד, אנחנו חוצים ליד בתים. מה? הטיול לא פיזי. לא פיזי, הכל כך ענק.
אבל מה שאני מאוד מאוד מבקש, החציית כביש מקודם הייתה גרועה, בסדר? האחרונים שאני לא יודע מי הם, בסדר? באים, מצלמים, היה פער של איזה 10 דקות בין החצייה של הראשון לאחרון. ממני שאני הראשון ועד אוהד שהוא האחרון, נאבד לי עכשיו, בסדר? אין יותר מ-50 מטרים. גם אין לנו זמן עכשיו להתקשקשות, אנחנו נרד פה, נעצור על הכביש, רוצים את זה כמה שיותר מהר, ואנחנו ניכנס לשטח. חבר'ה! נכון, לכן עכשיו חבר'ה, תיקים על הגב, שתי שניות, מעיין קטן, מה שאנחנו רואים זה בעצם סוג של באר, זה לא בור מים, אפשר לראות, זה פיר, זה לא צורת פעמון, שבעצם נועדה להגיע למי התהום. מעלינו נמצאת בורג' אליסנה, בבורג' אני הולך לדבר רק על הקרב, אז את כל הרקע לבורג' ניתן עכשיו. שכחתי את התנ"ך שלי בתיק, הנה התיק. מי מוצא לי את הקרב בדברי הימים של אביה? קודם כל על המרחב, אני כבר הולך לגלות את הסוף. בורג' אליסנה, יישוב יחסית גדול, גם בתקופת המקרא וגם בתקופת בית שני. אנחנו נראה שבתקופת בית שני, אם הזיהוי שלנו נכון, הוא ברמה כזאת שייתכן ואפילו יש בו בית מרחץ, הוא מתואר כיישוב עם ביצורים גדולים, אורדוס מגיע אליו, עם בתי חומה, יישוב גדול ומבוצר, גם בבית ראשון, בתקופת קצת אחרי שלמה, במלחמה הגדולה בהר צמריים, שהוא כנראה ארבעה על חצור, במלחמה בין אביה לבין ירובעם, ישנה מוזכרת כאחת הערים שיהודה לוקחים מישראל. זאת אומרת, עיר גדולה וחשובה. מה? כן, ישנה. אני תכף אמצא בדברי הימים, לא שמתי סימנים מראש. איך אבל, איך זה נקרא בימים ההם? הנה אני כבר, שנייה. או, רגע, נדבר על הזיהוי שלו. חבר'ה, אני כן אקריא את זה פה כדי שנחסוך למעלה. הקרב הכי גדול בתנ"ך, קרב עם למעלה ממיליון לוחמים, דברי הימים ב', י"ב. ויקם אביה מעל להר צמריים אשר בעל אפרים, ויאמר שמעוני ירבעם וכל ישראל, וכולי וכולי. אני ממש מדלג על כל הקרב, מי שירצה יעשה שיעורי בית. נקרא דברי הימים ב', פרק י"ב. לצבא ישראל 800 אלף לוחמים, צבא יהודה 400 אלף לוחמים. זאת אומרת, 1,200,000 איש בקרב הזה. עצוב להגיד, אבל הקרב הכי גדול בכל התנ"ך הוא מלחמת אחים. יהודים בין יהודים. מלחמת אחים בין יהודים ליהודים. הקרב הזה, הרבה נאומים, הרבה גופים. סופו של דבר, אחרי שיהודה כמעט מפסידים, הם זועקים להשם ומנצחים את מלך ישראל. לפי התיאור בדברי הימים, הכמות ההרוגים פה היא אסטרונומית, 500 אלף איש נהרגים בקרב הזה. ויכו בהם אביה ועמו מכה רבה ויפלו חללים מישראל, 500 אלף איש בחור. זה מלחמת האחים הקשה ביותר במקרא. וסיומו של הקרב הזה, אני לא נכנס עכשיו למסר של הקרב ולכל הנאומים, זה באמת בשיעורי בית. וירדוף אביה אחרי ירובעם, וילכוד ממנו ערים, את בית אל ובנותיה, את ישנה ובנותיה, ואת עפרון ובנותיה. אלה הן שלוש ערים שנמצאות בדיוק על התפר בין ממלכת יהודה לממלכת ישראל. עפרון ובנותיה זה עופרה, הכפר עטייבה שבדרך הכלכלה משמר את השם עופרה. את בית אל ובנותיה, בית אל גם עיר גבול אמרנו בין בנימין לאפרים, ואת ישנה ובנותיה, מקום שנקרא ישנה. אחד הזיהויים שלו זה המקום הזה שנקרא בורג' אליסנה. ליסנה משמר את השם כמעט אחד לאחד, ישנה, ישנה, ישנה. יש עוד זיהויים? כן, עוד זיהוי הוא באנסיניה, תכף נגיד את היתרונות ואת החסרונות. אנחנו מוצאים את ישנה הזאת גם בתקופת בית שני, ושם מתואר יישוב גדול ומתואר שאורדוס נכנס פה לבית מרחץ. ואז אנשים שואלים, החיר והקטנה הזאתי, הבורג' הקטן הזה, הוא לא מתאים למקום גדול שיש בו בית מרחץ. לעומת זאת, פה למטה נמצא הכפר אנסיניה,
שבדרך קצת פחות מוצלחת משמר אולי את השם ישנה, הוא יושב על מעיינות מאוד מאוד יפים, ושם זה מקום שהוא מתאים גם על הדרך הראשית. ייתכן ככה, ייתכן ככה, דווקא הממצא הארכיאולוגי של הביצורים פה רומזים לכיוון שישנה נמצאת כאן למעלה. אם כן, זאת ישנה, עיר מתקופת בית ראשון ותקופת בית שני. היא עיר המחוז שהיא תמיד נמצאת על התפר בין ישראל ליהודה, ובבית שני היא נמצאת על הגבול, אז הגבול הצפוני של פלך גופנה. זוכרים הרי גופנה שדיברנו, טופרכיית גופנה, זה הגבול הצפוני שלה. מכאן וצפונה בתקופה החשמונאית יושבים השומרונים. אחר כך בימי יונתן נספח אלינו עוד פלך, את פלך הקרבים, סליחה, אחרי ימי יונתן, ונרחיב את הגבול צפונה. אבל בינתיים בתקופת יהודה המכבים שנה היא עיר הגבול, הגבול הצפוני של ארץ יהודה. הלכנו עכשיו הליכה די קשה, ואנחנו שואלים את עצמנו איך זה הגיוני שיש עיר כזאת כל כך מבודדת, לא קשורה. אז נניח חרמיה, מי היה עולה ויורד את זה כל פעם? אז לשם כך צריך להבין דבר מעניין שהיום קצת פחות מודעים אליו בדרכים של האזור. ואדי חרמיה, כולכם שאלתם אותי איפה הוא, אז זה היובל העליון שלו, נקרא ואדי הנימר, והוואדי פה זה הכביש, ממש כביש 60 החדש, קצת ימינה זה צומת המשטרה הבריטית, וואדי חרמיה עוברת דרך ההר הקדומה, ציר 60, המסילה העולה מבית אל שכמה, הפעם היחידה בכל שדרת ההר שהדרך הולכת בתוך ואדי זה בין האזור של בית אל לשילו. עד עכשיו היא הלכה תמיד על קו פרשת המים, פתאום היא יורדת לתוך ואדי ועולה רק בעמק שילו. למה היא עושה את הדבר הזה? מה הסיבה? למה היא יורדת? ללכת בוואדי זה אף פעם לא טוב. ואדי חרמיה נקרא ואדי השודדים, לא סתם. כשאתה הולך בוואדי נוח לשדוד אותך, המון פיגועים גם בעת החדשה היו בוואדי חרמיה. דרך ראשית לא הכי טוב שהיא תלך בתוך ואדי מפותל, כשהיא הולכת על קו פרשת המים, הרבה יותר נינוח עוברת ביישובים. הסיבה שהדרך צריכה לעשות את זה, וזאת הדרך הראשית של שדרת ההר, זה הר בעל חצור. הדרך מגיעה לבית אל, ואז היא צריכה להכריע. אופציה אחת זה לטפס את כל מה שטיפסנו, ואז לרדת לעמק שילו. אופציה שנייה זה להקיף ממערב ולרדת לוואדי. הדרך הראשית בוחרת לרדת מערבה ולהקיף את הר בעל חצור, זאת הסיבה שיש לנו דרך ראשית בוואדי חרמיה. אבל הייתה דרך משנית שאומרת לא, אנחנו נלך במורדות הר בעל חצור, הדרך הזאת נקראת המטריק אל מוברקה, והדרך הזאת בעצם מחברת את אופרה לשילו, לא כמו הדרך של ימינו של ואדי חרמיה, אלא בדרך שתופסת איזשהו קו גובה מאזור אופרה, זה בדיוק הכביש שחצינו, עוברת ליד סילואד, נכנסת למזרת השרקיה, ומשם יורדת בירידה די מעצבנת לעמק שילו. זאת אומרת, כל אחת מהדרכים יתרון וחיסרון. ואדי חרמיה, אני צריך ללכת בוואדי מסוכן. הדרך פה, אני הולך במישור, אבל בסוף יש לי ירידה לא נוחה לשילו. אבל העיר ישנה, בורג'ה ליסנה, למעשה יושבת על סעיף הדרך העליונה. היא לא מנותקת כמו שנראה לנו היום, אלא הטריק אל מוברקה שעוברת פה, יוצאת ממנה שלוחה קטנה ואופ, אתה בבורג'ה ליסנה. זאת אומרת שבעת העתיקה זה פחות חור ממה שזה נראה היום. זהו, זאת ישנה. כשנהיה למעלה נדבר כבר רק על הקרבות. הוואדי פה מתחת נקרא ואדי נימר, שם מאוד מעניין, כחלק ממה שאמרנו בתחילת היום. הר אפרים, הרבה חיות, אריות, דובות, דובים, נמרים, זה משמר לנו את ההד של האזור המיוער הזה שיש בו חיות רעות. שם מעניין, אגב, הנמר האחרון בשומרון נראה לפני כ-8 שנים, מתצפית צהלית, ממש לא רחוק מכאן באזור ברזט. מחלוקת פוסקים, האם הוא ברח מגן החיות ברמאללה, האם הוא נמר ששריד, שהצליח בדרך לא דרך לשרוד פה או להגיע ממדבר יהודה, או כמו שסגב אומר שאולי זה בכלל חתול, שהתצפית חתול גדול. אפשר לראות, תיכנסו באינטרנט, תצפית צהלית מזהה נמר באזור ברזט. והנה ואדי נימר פה מתחת. סליחה, שאלה קטנה, תפסת משהו. דרך המלך בסופו של דבר הייתה מכאן. מה האינטרס של אנשים? מלא לשבץ את העיר לפני הירידה, ולמה אחרי הירידה? הרי מי שירד, המשיך לשם. לא, הם לא עשו את כל הקאדר שעשינו עכשיו.
הלכו על הכביש הראשי במעברת השרקיה, ואז יצאה שלוחה שהולכת לפה בקלות. כדי להמשיך בדרך העוקפת. כדי להמשיך בדרך עוקפת, כביש עוקף ועדי חרמיה. ממשיכים, מגיעים בסוף לשילו ולשכם. חברים, אין לנו הרבה זמן, אנחנו עולים בריצה לבורג' 10 מטרים בדרום, שאנחנו יודעים להגיד שהוא בוודאות, שהוא מהתקופה החשמונאית, רוב מה שאנחנו רואים פה, שלהי ימי בית שני, התקופה הרומית, שרידי הכנסייה הזאת, העמודים שאתם יושבים עליהם, הייתה כאן במערבו של התל כנסייה ביזנטית, והבורג' שנמצא למעלה הוא בורג' סלבני, זאת אומרת מהמאה ה-12, הבורג' הסלבני הוא חלק ממערך ביצורים ששומר על הצומת החשובה בוואדי חרמיה שהייתה פה למטה, זה לא צומת אלא עיכול בוואדי חרמיה, דרך ההר הקדומה. עכשיו רואים יפה מה שהסברתי מקודם, תסתכלו, רואים דרומה כמעט עד הר חברון גוש עציון, הדרך הולכת על קו פרשת המים, מגיעה לרמלה ושם היא מתחילה לרדת לכיוון צ'יפנה, אנסיניה שמוסתרים פה מאחורי ההר, עושה פה סיבוב חד, עוברת למטה כל הזמן דרך בתוך ואדי מאוד מאוד חריג לדרך ההר, ועולה פה, וברגע שהיא יוצאת מהעמק אתה נפתח לשילו, הלב מפסיק לדפוק, לכן אומרים שלווה, זה המיקום הגיאוגרפי שלה, ככה חז"ל אומרים. גרתי שם באזור, ולפעמים כשעברנו שם הלב הפסיק לדפוק. מה? אוקיי. לא, אני גם מסתכל בעיני הקדמוני. הוא הולך בוואדי, וואדי חרמיה. בתקופות קדומות הוא אומר שלא יבואו הנמרים. אחרי זה שלא יבוא אבו ג'ילדה השודד. בעת החדשה, הפלסטינים לא יראו עליי. וברגע שאתה יוצא, אתה זהו, אתה נפתח, ואתה, יש לך איזושהי שלווה. וחז"ל אומרים, שילה לשון שלווה. זה מגיע מהמקום הגיאוגרפי. זאת שילה. אז כאן למטה, וואדי חרמיה, איך הגעתי לזה כבר שכחתי, הצלבנים. הצלבנים בונים מערך מצודות מעל הדרך הזאת כדי לשמור עליה שהיא לא תהיה דרך השודדים, חרמיה להכין את השודדים. אז הם בונים את בורג' אליסנה, את בורג' ברדאוויל שנמצאת שמה, בונים עוד בורג' בדיר ג'ריר. לא נתעכב כרגע על הצלבנים. שנייה. זה שם של מלך צלבני שמפורסם. אני פחות מתעכב על הצלבנים, אין ברירה, אנחנו, המקום הזה מאוד מאוד חשוב מבחינת סיפור החשמונאים ויש לי 6 דקות. אז זה מבחינת מה שיש פה במצודה. סיפור הקרב הראשון של יהודה המכבי, אני קורא בספר המכבים, תיאורו של כהנה, זה הקרב שכתבו עליו הכי קצת, שורה אחת. ויאסוף אפולוניוס, עדיין חושבים שהחשמונאים כשאפשר ככה להעיף בשתי שניות, לא מביאים איזה שר צבא גדול, אלא את אפולוניוס שהוא שר הצבא המקומי בשומרון. ויאסוף אפולוניוס גויים משומרון חיל גדול להילחם עם ישראל, וידע יהודה ויצא לקראתו ויח אותו וימיתהו, ויפלו חללים רבים והנשארים נסו, ויקח את שללם ואת חרב אפולוניוס לקח יהודה והיא נלחם בה כל הימים. כל מה שכתוב, זה הקרב היחיד שלא כתוב את המיקום שלו, שאפולוניוס יוצא משומרון, יהודה יוצא, נלחם בו, לוקח את חרבו, ובחרב אפולוניוס, זאת החרב שהוא נלחם בה עד סוף ימיו. את סוף ימיו כבר פגשנו בארבע על חצור. איפה היה הקרב הזה? אז יש כל מיני השערות, אנחנו עכשיו ניתן את ההשערה הנכונה. יהודה המכבי יושב, אמרנו, איפה? בהרי גופנה. חבר'ה, הרי גופנה זה המרחב הזה, מעבר לרכס הקטן הזה, זה הכפר ג'יפנה, שווה להגיע אליו פעם, מקום נהדר. אייל אמר לי כמובן להזכיר, דיברנו על כרמי שומרון, הכרמים, ג'יפנה, גפן, ברור לנו למה המקום הזה נקרא ג'יפנה, על שם הגפנים שהיו פה. יהודה המכבי, הצבא שלו שאך זה הוקם, יושב בהרי גופנה. אפולוניוס יוצא משומרון. איפה נמצאת שומרון? תסתכלו שם באופק. ההר הכי גבוה שאנחנו רואים באופק עם האנטנה זה הר עיבל, יותר קרוב הר גריזים, רואים שם את היישוב הר ברכה, יצהר, אחר כך אולי נעשה תפסית מסודרת. זאת אומרת, אפולוניוס מגיע משומרון, עובר כמובן דרך שכם בדרך הראשית, והולך לכיוון הרי גופנה, איפה שהמקק התורדני יהודה המכבי חונה. הוא הולך על הדרך היחידה שאפשר ללכת לה, ואיפה
רש"י. אנחנו, מכיוון שאנחנו מכירים את הלך המחשבה של יהודה המכבי, אנחנו יודעים שמעטים מול רבים זה לא רק לצעוק, הקדוש ברוך הוא, אני מעטים, תעזור לי. זה להיות חכם, זה לדעת לנצל את זה שאתה מעטים מול רבים. יהודה עושה את זה כל הזמן. הוא נלחם בבית חורון, איפה שיש מעלה מאוד מאוד צר, וכל הפן הצייבני חסר משמעות, ומאוס הוא עושה טקטיקות כאלה ואחרות. גם פה יהודה המכבי יחפש מקום שאין משמעות בכוח היווני. כל מקומות משכם עד לאזור ואדי חרמיה זה מקומות מישוריים שהפלנקס היווני יכול להסתדר בהם בצורה רחבה. משכם, עמק המחמטת, המקום האחרון שיהודה המכבי ירצה להילחם בו, אחר כך ואדי השי, רחב מאוד, עמק לבונה, הדרך עוברת בעמק, אין סיכוי שהוא יילחם שם עם הצבא הסלבקי. יש מי שאומר שהוא נלחם במעלה לבונה, אבל סביר יותר שהוא לא נלחם במעלה לבונה, כי זה מחוץ לתחום היישוב שלו. אמרנו, אם אתם זוכרים, ישנה, המקום הזה, זה קצה הגבול הצפוני. יהודה לא יצא משמורת הטבע שלו, הוא לא יצא מהקסבה של הצבא שלו, אין לו טעם להסתכן להרחיק עד מעלה לבונה, כמו שהיו כאלה שרצו להגיד, הוא יישאר כאן. המקום הטוב ביותר לתקוף זה כמובן ואדי חרמיה, שכל הצבא הגדול מתקבץ לוואדי צר, ומה שאבו ג'ילדו השודד יעשה 2,000 שנים אחריו, או המרצחים הפלסטינים, יהודה המכבי מנצל את תראו איזה ואדי צר, היוונים צריכים ללכת פה, הסלבקים, בטור מאוד מאוד צר, והוא פשוט יכול להתנפל מההרים, מההר לזרוק אבנים ופשוט לנצח את אפולוניוס, שזה מה שהוא עושה. מסתבר מאוד, מכיוון שלא כתוב שאפולוניוס הגיע לגופנה, אם הקרב צריך להיות בין גופנה לבין שכם, הרי שוואדי חרמיה הוא המקום הטוב ביותר. וכאן למעשה מתחתנו מתרחש הקרב הראשון של יהודה. חיזוק לדבר הזה העלה חברי הטוב דביר, שטוען גם את הדבר הבא. קודם כל, דביר מסתובב כאן ומחזק את המקום שיש פה ביצור חשמונאי גדול. הוא פגש פה שודדי עתיקות ומצא מטבעות של אלכסנדר ינאי, החשמונאי. זאת אומרת, כאן נמצאו מטבעות חשמונאים, ויש פה ביצור חשמונאי שאנחנו מכירים אותו מיוסף בן מתתיהו. והוא שם לב לזה שהרבה פעמים החשמונאים בונים ביצורים במקומות שבהם היו קרבות מפורסמים. לדוגמה, בבית צור הם בונים, יש ביצור מפורסם שככל הנראה בונה שמעון החשמונאי, אחיו של יהודה המכבי. יש לנו בגזר, אגב גם מהצד היווני אנחנו מכירים את התופעה הזאת, בקחידס בונה ביצורים במקומות שבהם היו קרבות גדולים, כדי להראות אני כאן השולט. כאן היה אירוע מאוד מאוד משמעותי, זה גם מקום של שמירה ומצודה, וגם סוג של אנדרטה, סוג של אמירה, אנחנו כאן, אנחנו ניצחנו. מכיוון שמכל שבבורג'ה ליסנה יש לנו ביצור חשמונאי שבנה ככל הנראה שמעון, אנחנו מוצאים פה מטבעות חשמונאים, חרסים, את השרידים של הביצור החשמונאי, אומר דביר שיש לזה הד, ייתכן כי אותם ביצורים שנבנים באתרי הקרבות במעלה לבונה, אנחנו לא מכירים ביצור כזה. הנה, כאן היה הניצחון הגדול הראשון, כאן כל הסיפור של החשמונאים, באמת פה הכל התחיל, כאן למטה הכל התחיל, ניצחון הראשון בקרב הראשון. והנה יש לנו את האנדרטה הזאת שנקראת בימים ההם, בזמן הזה. אבל אני יודע, עוד לא סיימתי, אני יודע שאתם רוצים, אבל אנחנו רק נסיים בשירת התקווה. אנחנו נסיים בסוף עצוב דווקא, אבל זה לא יאומן, האתר הזה שככה כל כך לא שומעים עליו, שפה למטה היה הקרב הראשון, הוא גם לצערנו האתר שהסיפור הזה מסתיים. ויוסף בן מתתיהו, כשהוא מסיים את סיפור החשמונאים, והוא ממש יש לו, הוא מסיים את ספר 14, ועושה סיכום למלכות המפוארת שלהם, זה מתחיל ממש ממש כאן. אני לא אתן יותר מדי רקע, אבל גם לאחר שהרומים כובשים את ארץ ישראל, התקווה הלאומית עדיין לא משה מהעם. וכשיש עד כושר, אחרי שיוליוס קיסר נרצח, ויש תקופה ומבולקה בעולם הרומי, מנצל את זה מתתיהו אנטיגונוס, קוראת ברית עם הפרטים, שהם הפרסים, האיראנים של ימינו, האויבים הגדולים של רומא, ובכלל האויבים הגדולים של המערב,
מלפני 2000 שנה ועד היום, תמיד פרסי אוהב את המערב, האויבת של יוון, האויבת של רומא, הוא קוראת איתם ברית, ומתתיהו אנטיגונוס עולה לשלטון, המלך החשמונאי האחרון, עולה לשלטון לשלוש שנים, שבהם הוא מתחיל מהצפון, מאזור רמת הגולן, ומנסה לאט לאט לכבוש את ארץ ישראל. הקרב שבו מוכרע מתתיהו אנטיגונוס, ובו מוכרע בעצם שהמלך שעתיד להיות המלך של ישראל, של האזור הזה, יהיה הורדוס העבד האדומי, ולא מתתיהו השריד החשמונאי, הקרב הזה מוכרע כאן בעיר ישנה. אני אקריא קטעים ממש ממש קצרים, כי אין לנו זמן. מי שירצה יקרא בסוף ספר 14 של קדמוניות היהודים. אנטיגונוס שולח את המצבי שלו, ואנטיגונוס שלח לשומרון שר צבא ושמו פפוס. הוא מגיע מצפון עם חיל רב, ברצותו לעורר באויבים את הרושם שהוא נלחם בידי אנשים ועותר. הלך ענה ליד כפר הקרוי ישנה. יש פה עכשיו תיאור של עמוד שלם של הקרב הזה שקורה בישנה. כאן חונה פפוס, המצבי של מתתיהו אנטיגונוס, הנצר האחרון של השושלת החשמונאית. רבים נערו אל הורדוס מיריחו ומשאר חלקי יהודה. מתתיהו מגיע מצפון, הורדוס נאחז בשליטה אדומית, מגיע מדרום, והורדוס התנגש בהם. כל הסיפור שאני קורא עכשיו מתרחש בישנה, פה למטה, התנגש בהם וניצחן בקרב, ונקם את נקמת אחיו ורדף אחריהם אל הכפר רדוף והרוג. וכשנתמלאו הבתים אנשי צבא מזוינים, ומספר מהם נמלטו אל הגגות, כבש אותם הורדוס. הכפר, המרכז שלו נמצא פה למעלה, אבל הכפר מתפשט פה על הלמטה. אנשים בורחים אל הגגות, הרס את הגגות מעל הבתים, וכשראה שהמקומות למטה מלאים אנשי צבא של אנטיגונוס שנלכדו צפופים יחד, עמדו אנשי הורדוס והשליחו בהם אבנים מלמעלה והרגו אותם בהמון זה ליד זה. ומראה נורא ביותר במלחמה זו היה אותו המון גוויות בלי סוף, מונחות זו ליד זו לפנים מן החומות. מעשה זהו ששבר במידה רבה את רוח האויבים ועוד מאוד. את הורדוס, אם כאן אחרי ישנה, מגיע מלמעלה, אנשים מתבצרים פה בבתים למטה של עיר החומה, הורדוס תוקף אותם, משליך אבנים, הבתים פורסים, הם מתים, והמון גביעות מוטלות פה במורד לכתובת חרמיה. אחרי הדבר הזה הורדוס תופס את פפוס, עורף את ראשו, וכך למעשה מנצח באופן סופי את הצבא של אנטיגונוס. כל מה שנשאר לו זה השאריות, הוא עולה לירושלים, כובש אותה יחסית בקלות, והורג את מתתיהו אנטיגונוס. ויוסף בן מתתיהו מתאר את זה כך: כך נפסקה מלכות החשמונאים לאחר 126 שנה. היה זה בית מלכות מפואר ומפורסם לתהילה בגלל מוצאו ומשרת הכהונה שבידו, וכן בגלל המעשים שפעלו אבותיו למען העם. אולם הם החשמונאים קיפחו את שלטונם עקב המריבה ביניהם לבין עצמם, והוא עבר לאורדוס בן אנטיפטרוס, בן בית לפשוטי עם וממשפחת אדיוטות שהייתה נתונה למשמעת המלכים. זה סופו של בית החשמונאים שקיבלנו מאבותינו. זכר רמב"ם אומר 200 שנה. מה? 200 שנה, הוא לפי זה. לא, כי הוא מחשיב עד חורבן בית שני, אבל אנחנו נמצאים פה בשנת 37 לפני הספירה. אנחנו פה בשנת 37 לפני הספירה. נסיים כאן, אבל תראו איזה סימבוליקה מצמררת. הקרב הראשון של יהודה המכבי מתרחש כאן למטה, הניצחון הגדול שמעלה את שושלת החשמונאים לגדולה, ומאה וקצת שנים אחר כך הנצר לשושלת החשמונאים מתתיהו אנטיגונוס, צבאו נופל, הגוויות מוטלות כאן, וסוף שושלת החשמונאים מגיע לקיצה. אז ראינו היום בהליכה של בסך הכל 8-9 קילומטרים, ככה נגענו בכל ה... אם אנחנו מסתכלים על החשמונאים במיקרו, מעלייתו ועד נפילתו של יהודה המכבי, ראינו את עלייתו פה בקרב ואדי חרמיה, את נפילתו בהר בעל חצור, וגם במקרו סיומה של השושלת החשמונאית מתרחש כאן בישנה ובנותיה. אין לי זמן לעשות happy end עכשיו, אז נסיים בזה. רק לפני התצפית אני אסביר מה קורה עכשיו. מכיוון שחלקנו הולכים מהר וחלקנו לאט, הראשונים ירדו איתי, אנחנו נלך בקצב מהיר. אני רק רוצה להסביר למי שיעבד: המשטרה הבריטית
נמצאת ממש פה למטה. אנחנו נחכה, יש חנייה גדולה במשטרה הבריטית, לא נחכה בצומת כי שם זה מסוכן וצופרים ועניינים. הרכבים ייכנסו לחנייה, יש חנייה מסודרת שהמועצה עשתה של המשטרה הבריטית. מי שנאבד שידע, הוא יורד דוך למטה, הוא פשוט מגיע אליה, היא הכי מתחתנו שיכול להיות, ממש ככה.